תוכנית אלונים, אחד המסלולים היוקרתיים בעתודה. מדובר במסלול ייחודי, מאתגר ויוקרתי, אשר כולל תואר ראשון ושני. בוגרי התוכנית מיועדים לתפקידי מחקר ויפתוח ופיקוד והובלה במערכים האחראים על נתונים ומידע בצבא. הדרישות למסלול הן ציון של מעל 680 ומעלה בבחינה הפסיכומטרית, ציון דפ"ר של מעל 70 בצו הראשון, וממוצע בגרויות מעל 105 כולל בונוסים. המסלול מאפשר להשתלב בתפקידי מפתח בצבא, ומשם לצאת לאזרחות עם ניסיון כבר בגיל צעיר. המסלול מומלץ למי שמתחבר לעולם הטכנולוגי ורואה את עצמו משתלב בשוק האזרחי בתחום זה. רוצים לשמוע יותר על תוכנית אלונים? או באופן כללי להתעניין יותר בעתודה האקדמית? מוזמנים ליצור איתנו קשר ונשמח לעמוד לשירותכם.